תודה רבה, שמעון. תודה רבה, כסמי, אמיר, רבית, מכובדיי כולם. גם אני גאה. זה כובע שקיבלתי באוניברסיטת אדיס אבבה לפני כמה שנים, שאני אשים אותו על ראש שמחתי. נשיא אוניברסיטת אדיס אמר לי שאני מדבר וחושב ממש כמו אתיופי. ואז הבנתי שהכל בסדר. אני עוסק בהיסטוריה של אתיופיה זה 45 שנה, ואם אצטרך לזקק מילה אחת המגדירה את הארץ ויושביה, הרי המילה היא גאווה. כל פרקי ההיסטוריה של הארץ הזאת, בין אם מדובר בשפע הדרמות של יחסי הפנים, ובין אם בסיפור של יחסי אתיופיה עם העולם הגדול, מתאפיינים ביסוד האנושי הזה של גאווה. בהכללה, האתיופים גאים בעצמם, בהישגיהם ובתרבותם, וכל אחד ואחת מהם כמעט גאה להיות הוא עצמו. כמעט כל חיבור שנכתב על ידי זרים שבאו לאתיופיה, בין אם כידידים ובין אם כאויבים, משקף זאת. כמנהג ימים אלה אני יוצא ישר להפסקה לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. זה המחקר האחרון שעשיתי על יחסי ישראל ואתיופיה בתקופת היילה סלאסי. כן, פה שלמה המלך ומלכת שבא עושים ברית ומסתכלים אחד לשני בעיניים. היילה סלאסי וגולדה כבר, גולדה מאיר כבר לא מסתכלים אחד על השני, שמה זו תקופה של תקופה של שבר. זו תקופה שישראל השקיעה באתיופיה יותר מאשר בכל ארץ אחרת, וזה סיפור מאוד נפתל של יחסים, אבל מדינת ישראל עד 1974, בעצם עד 1977, לא התייחסה לבית ישראל, ובספר הזה יש כמה פרקים ככה לא נעימים למקרא על איך הממסד הישראלי מתעלם מבית ישראל, איך היילה סלאסי לא מסכים שיתעניינו בבית ישראל, בוודאי לא בזכותם לציונות וליציאה מגבולות אתיופיה. זהו סיפור נפתל ומסובך, ויש בו גם חשיפה לא נעימה של הזנחת קהילת ביתא ישראל על ידי ממשלות ישראל מהקמת המדינה ועד 1974. אבל המפגש בין ישראלים לאתיופים היה עשיר ורחב, משמעותי לשתי המדינות. אתיופים לא מעטים באו להשתלם בישראל, לעלות לרגל למקומות הקדושים לנצרות האתיופית או לייצג את אתיופיה בארץ. אבל רוב המפגש בין ישראלים לאתיופים נערך באתיופיה עצמה. שם שהו פעלו מאות ישראלים. קראתי מסמכים, מאמרים, דוחות, גם שם בוקעת מכל עבר ההתפעלות מגאוותם העמוקה של בני אתיופיה. לא גאווה ריקה, אלא גאוות ערך עצמי. הנה קטע לדוגמה. ב-1962 יצא הסופר נתן שחם והצייר שמולי כץ לכמה חודשי מסע באתיופיה, וחזרו עם ספר שהיה לרב בכר בארץ בשנות ה-60, מסע לארץ כוש. כוש הוא כמובן שמו התנ"כי, שמה התנ"כי של אתיופיה, בתרגום ליוונית אתיופוס, צרובי הפנים, מכאן השם אתיופיה, מכוש בתנ"ך. דרך אגב, במקום הזה היה דוקטור אוחיון מקודם הזכיר הכנס שהיה פה, אז היה פרופסור אפרם יצחק מפרינסטון, והוא באחד ההקשרים, חריף לשון שכמותו, אמר בדקתי בתנ״ך, אתיופיה מוזכרת 50 פעם, בדקתי שוב, פולניה לא מוזכרת אפילו פעם אחת. מסע לארץ כוס, הספר ההוא, משובץ קטעים רבים המדגימים את זיקתה של אתיופיה לתנ״ך, וקטעים רבים על האישה האתיופית, כן ממשיכה גאה של מלכת שבא העתיקה. האישה האתיופית על אף עונייה, כך עולה מהספר, מלכאי, ציטוט. האישה האתיופית הולכת ברחוב כבת מרום, לא משפילה מבט, לא מצטנעת. תסרוקתה המופלאה עשויה היטב אפילו כשבת עניים היא. ואיזה תסרוקת. היא עצמאית, היא שמחה, איש לא יחדיר לנפשה רגשי אשם, גאוותה בליבה. ציטוט מעמוד אחר. בכל מקום, אפילו בכפר נידח, בתוך יערות הקפה, אתה מוצא אישה לביאה, והיא מנהלת בשום שכל,
מין מלון מסעדה כאדונית רבת עוצמה. מאחורי הדלפק היא שולטת בבבתה אחת בנערותיה ובלקוחותיה. לא תנועה מיותרת ולא שמץ של התרפסות בפני הלקוחות. גברת היודעת את כוחה ומכירה את יופיה. היא בת נאמנה של אתיופיה, בת חורין. אני עצמי התחלתי את לימודיי על אתיופיה במסגרת לימודי הדוקטורט באוניברסיטת לונדון, כפי שהוזכר. זה היה עוד בימים של היילה סלאסי, הקיסר. לא ארכו הימים והוקסמתי מדמותו של רסה לולה, מי שנחשב אז לגיבור הלאומי של אתיופיה. במשך 3 שנים חפרתי בארכיונים האירופיים בספריית בית פייטלוביץ' בתל אביב, מי שעוד זוכר את הספרייה, היום היא פורקה וחולקה בספריית אוניברסיטת תל אביב, וכמובן באתיופיה עצמה. מצאתי שלל חומרים במכון ללימודים אתיופיים באוניברסיטת אדיס אבבה, הגעתי לכפר הנידח במחוז שירה, שם נולד גיבור הדוקטורט שלי אלולה. זכיתי לראיין ישישים שעוד זכרו את אלולה ופעלו תחת הנהגתו. מצאתי גם כתב יד בין 92 עמודי קלף בלשון גז, שנכתב על ידי הכומר של אלולה תוך כדי מעלליו. הספר על רס אלולה יצא באנגלית ובאמהרית, ועכשיו אני עומד לפרסם אותו בעברית, הוצאת אוניברסיטת תל אביב, ותחת הכותרת הבאה, ניצחונה של אתיופיה, רס אלולה הגיבור הלאומי. אני מעלה זאת לא רק כפרסומת לספר שיצא, יחלוף עוד שנה עד שיצא, אלא כדי להדגיש שוב שני היבטים הקשורים לעיקר דבריי, דברים שגם בעצם קודמיי חזרו והדגישו. ההיבט האחד, אלולה, הגיבור הלאומי של אתיופיה, היה בן עיקרים פשוט. הוא נולד בכפר די נידח, ולקח לי זמן לגלות את שם אבי ואמו. קראו לו אלולה אנגדה, לאבא שלו קראו אנגדה, היה כפרי פשוט. הם ממש לא היו בני הצולה, ואלולה הצעיר החל דרכו מתחתית הסולם. ואולם הייתה לו שאפתנות בלתי רגילה, גאוות אין קץ, אופי מפלדה, אינטליגנציה גבוהה וכושר התמדה. הוא טיפס למעלה כמעט משום מקום, הפקיע דרך כל חומות הקנאה, ובזכות כישרונו ויכולותיו היה למספר 2 בממלכה. מצביעה הראשי של אתיופיה ברבע האחרון של המאה ה-19. הוא לא היה הדוגמה הראשונה ולא האחרונה. תרבות אתיופיה כוללת מתן אפשרות לבעלי יכולת לטפס מעלה, לחלשים שנולדו במרום הסולם לצנוח למטה. אפשר שבן אדם, שבן של אדם לא מרכזי במיוחד, יהיה הקיסר תיאודרוס, פותח העת החדשה. גם הוא נולד באיזה, אמנם אביו היה דזזמץ', אבל דרגה לא זה. שבן של שומר לילה, זבניה, יהיה השליט מנגיסטו האלה מריאם. שבן של פקיד מאדואה יהיה מלך זנאווי. נפוליאון אמר פעם שכל חייל נושא בתרמילו את שרביט הגנרל. זאת הגזמה כמובן, אבל בהבנתי, ושוב על דרך של הגזמה קלה, כל אתיופי נושא בתודעתו את התקווה למימוש עצמי מכובד. והממד השני שלמדתי תוך די המחקר על הלולה, היה ניצחונותיה של אתיופיה, וגאוותה עליהם. בין השנים 1875 ל-1896, במשך 20 שנה, ניצחה אתיופיה בכ10 קרבות מערכה נגד הקמים עליה. היא שמרה על ריבונותה מראשיתה לפני למעלה מ-2,000 שנה. בתוך כך עמדה אתיופיה פנים אל פנים, והכתה 2 מהכוחות החזקים ביותר בהיסטוריה. האסלאם האימפריאלי והאימפריאליזם האירופי. העימותים עם מוסלמים נמשכו מאז עליית האסלאם במאה השביעית. היו גם פרקים של שכנות טובה ודיפלומטיה מועילה, אך היו גם פרקים רבים בהם ניסו המדינות אסלאמיות לכבוש את אתיופיה הנוצרית. רק פעם אחת עלה הדבר בידי המוסלמים בראשית המאה ה-16, אך כיבושה מתממש שנים ספורות בטרם גורשו. להוציא אפיזודה הזאת ניצחה אתיופיה, ניצחה המדינה האתיופית את שכני המוסלמים מדרום ומזרח, ממעבר לים סוף ובמורד הנילוס. אלולה עצמו היכה פעמיים צבא מצרי שפלש מכיוון הים האדום ופעמיים צבא סודני שפלש ממערב.
גורלי לא פחות היה העימות עם האימפריאליזם האירופי. בני המערב של אז, לפני 100 וכמה שנים, הבריטים, הצרפתים, האיטלקים ועוד, הסתכלו על מרחבי אסיה ואפריקה כעל שטחי כיבוש, כעל מאגרים של אוכלוסיות נחותות, שיש צורך לנצלן, לנעלן, לחנחן, ופה ושם גם להנחיל להם קצת תרבות. אתיופיה, הם למדו על הדרך הקשה, הייתה אגוז אחר. הייתה לה תרבות נוצרית כתובה משלה, סדר ממלכתי עתיק, עתיק אפילו משלהם, מוסדות ומשטר. הייתה לה גם עוצמה שנבעה מכל אלה. אתיופיה הייתה מסוגלת לקלוט ולספוג נשק חם, לארגן ולהציב עשרות ואף מאות אלפי לוחמים בשדות העימות. הבריטים והצרפתים הגיעו מהר מאוד למסקנה כי אולי יצליחו לכבוש את אתיופיה, אך במחיר כבד מאוד ולא יצליחו לשלוט בה. כי עם אתיופיה לא כדאי להתעסק. הם גם אמרו זאת פחות או יותר לאיטלקים, אך הללו ניסו בכל זאת את כוחם. האיטלקים גייסו מול אתיופיה את מיטב הכוח שיכלו להשיט מעבר לים, ובסופו של דבר עלה בידם להקים את הקולוניות אריתריאה וסומליה, אך מול אתיופיה נכשלו בצורה מחפירה. בינואר 1887 הושפלו על ידי רס אלולה בקרב דוגלי. במרס 1896 הוקו מכה ניצחת על ידי צבא הקיסר מנליק באדואה. אלולה היה בקרב זה יועצו של מנליק, הטקטיקן ואיש המודיעין. אך הניצחון היה של יכולת הארגון הממלכתית האתיופית. אל מול כ-40,000 לוחמים איטלקיים הציבה אתיופיה כ250,000 רובעים. כולם מתפקדים בנוהלי קרב, מצוידים בקווי אספקה, חמושים בנשק חם. כל אלה היו גם מנהגים אתיופים מסורתיים וגם מודרניים. התוצאה הייתה חד משמעית. אתיופיה בשל יכולותיה נכנסה למאה ה-20 כמדינה עצמאית, ריבונית. היא הצטרפה לימים לחבר הלאומים ולאום, וייצגה את כבודה של אפריקה והמזרח בבמות אלה. זאת ועוד. בעוד אתיופיה בולמת את האימפריאליזם שיהיה מצפון, התפשטה היא בעצמה דרומה והכפילה את שטחה. היו שראו זאת כהצטרפות של אתיופיה לאימפריאליזם הנוצרי. אחרים, ואני ביניהם, מבינים זאת כחלק ממלחמת העצמאות האפריקאית המקומית. ואכן כל חלק מקרן אפריקה שלא בא אז תחת שלטונה של אתיופיה, נכבש בידי הבריטים, הצרפתים או האיטלקים. ניצחונה של אתיופיה היה יחיד ומיוחד. בתקופה בה קרסו עמי אפריקה מול עוצמת האימפריאליזם האירופי ותוקפנותו, גם מצרים וסודאן נפלו בתורן, יצאה אתיופיה וידה על העליונה. כל אויביה וכל ילידיה של אתיופיה באותה העת, באירופה ובארצות הנילוס, העריצו את רס אלולה. הוא היה, ציטוט, הגנרל החשוב ביותר של אפריקה. מושא לאהבה, שנאה, יראה וקנאה גם יחד. תוך די מחקרי עליו, נחשפתי שוב ושוב לגאווה שהתחזקה באותה העת. האירופאים לא הצטיירו לבני אתיופיה כמייצגים עליונות. אולי להפך, אתיופים רבים התייחסו לאיטלקים בזלזול, עוד לפני שהביסו אותם. הקיסר יוהנס, למשל, כתב לנגוס מנליק בנובמבר 1886, ציטוט, האיטלקים אינם אנשי אמת, אלא אנשי תככים. הם לא באו הנה כי חסרות להם אדמות מרעה בארצם. הם באו כדי לשפר את מצבם. אוכלוסייתם רבה ואין הם עשירים. בעזרת האל הם יעזבו מושפלים ומבוזים בעיני העולם, כפי שאכן היה. משפט שנפוץ באותם ימים אכן שיקף בוז לאירופים הלבנים התוקפנים הללו. זה ציטוט שמצאתי בלוח שנה אתיופי מהימים ההם. הפרנג'י הוא כמו קונקון. פרנג'י כמובן האירופי. קונקון הוא חרק זהיר הנטפל לעץ ומכרסם אותו בהתמדה עד שיפול. איך? כן, כן. תמיד משהו באמהרית שלי היה מעורבב עם קצת יידיש. איפה שאול פה? הכומר של רס אלולה תיאר את האיטלקים כך. לאחר מכן הגיעו עובדי אלילים
מכיוונה של ירושלים, ובדעתם להשמיד את דתו של אדוננו ישו, להרוס את כנסייתנו ולבנות את מקדשיהם שלהם. אתם תיארו את האיטלקים כמו איזה ברגשת עליונות של מוסלמים, של דרווישים, של... שיר שמצאתי. עלו לה אבא נגע. נגע זה היה הסוס שלו. אבא נגע זה כאילו כינוי מלחמה לאביו של הסוס נגע. עלו לה אבא נגע חושנה למסאווה, לנמל. אינני אוהב פרנג'ים שבאו לחוף. יבלית נבטה בשפלת מסאווה. אקורת אקרנה פן תרבה עד בלי סוף. זאת אומרת, מי אלה? זה עשב, אנחנו נעקור אותם. קרב אדו היה לטבח באיטלקים. כשבעת אלפים מבין 17,000 החיילים האיטלקים נהרגו. כ-1,500 נפצעו. כ-3,000 נפלו בשבי והוצעדו מאוחר יותר מושפלים לאדיס אבבה. כ-200 מהשבויים האיטלקים מתו בימי שבים ואחרים שוחררו רק לאחר משא ומתן ארוך עם האפיפיור. לניצחון ההיסטורי של אתיופיה היה כמובן גם מחיר. כמו בכדורגל, הרכב מנצח לא מתחלף. העילית של אתיופיה התבצרה בשמרנותה. השגריר האתיופי דיווח למשל ב-1923 ללונדון, על שנת 1923, שום דבר לא קרה באתיופיה השנה. אדוני הארץ מרוצים מעצמם, בטוחים כי הכל נפלא בנפלאה שבכל האימפריות. בזמן שחברות אחרות שנכבשו והושפלו, הכירו בצורך להשתנות, אתיופיה המשיכה למחזר את מה שנבנה בעבר הרחוק והוכיח את עצמו, לאליטות בעיקר. מוסוליני כבש את אתיופיה גם כדי לנקום את חרפת אדואה, אך שלטונו לא ארך יותר מ-5 שנים, 1936-1941. לאחר השחרור לא קמה תנועה לאומית מודרנית שתיתן לאתיופיה סוג חדש של מנהיגות, של חירויות, ולא צמחה פוליטיקה שתמצא את הפוטנציאל הכלכלי והחברתי העצום. כשבאתי יניר לראשונה לאתיופיה בשנת 1970 ושוב ב-1972 לצורך המחקר שלי, אתיופיה עוד נראתה לי שמורה של ארץ התנך. היה בזה גם הרבה קסם, אבל גם הרבה עוני, ובמיוחד הרבה גאווה. זמן לא רב לאחר מכן פרצה מהפכת 1974 והחל שלטונה של דיקטטורה צבאית קומוניסטית שנמשכה עד 1991. היא לעצמה לא מעניינת אותנו כרגע בהרצאה הזאת. מה שכן מעניין אותנו היה שהחל מראשית אותה מהפכה של 1974 החלו אתיופים רבים לצאת מאתיופיה. חלקם ממש ברחו מהמשטר החדש. זאת הייתה אולי הפעם הראשונה בהיסטוריה שהמונים הגרו מאתיופיה, לא באו אליה. עד אז יצאו למערב בני אצולה ספורים, דיפלומטים, סטודנטים, קצינים בכירים. הפעם עזבו למערב ולארצות הברית, מערב אירופה ולארצות הברית, חלקים גדולים של העילית והאינטליגנציה. מאז, מ-1978 ועד שנת 2000, עשיתי אני אישית 4 שנות שבתון בערים מרכזיות של אמריקה. ביקרתי עשרות פעמים בבירות אירופה ונוכחתי במו עיניי. ההגירה האתיופית לארצות המערב, כנראה מדובר היום ב500,000 אתיופים בארצות הברית ומערב אירופה, הייתה והינה סיפור של הצלחה. גם מחקרים מראים זאת. אתיופים רבים עשו היטב את הדרך אל החלום האמריקאי. נקלטו במסחר, באקדמיה, בשירותים למיניהם, פיתחו מוסדות בשלהם, עברו את שלבי המעבר אל ההוויה של האמריקאיות בקלות יחסית, ובוודאי באופן טוב יותר מהרבה קהיליות של מאגרים אחרים. נראה לי כי שתי סיבות חברו לכך. האחת שהחברות הקולטות, אני מכיר טוב יותר את הצד האמריקאי מהצד האירופי, ארוחות לכך מבחינה תרבותית. אמריקה יודעת היטב להיות אכזרית וגזענית, אבל היא גם יודעת טוב לא פחות לקבל את האחר, לבטא סובלנות, להקל התקבלות. אמריקה יודעת להשתנות ולצרף את השונה, אפילו לבחור את ברק אובמה לנשיא. השנייה אולי משמעותית יותר. האתיופים שהגרו מאתיופיה ב-1974 היו ונשארו גאים באתיופיות שלהם. נפגשתי עם מאות מהם, בכנסים מדעיים, במסעדות, במוניות, הם ידעו היטב מהי אתיופיה, ושמחו בזהותם זאת. התקשורת שלהם רוויה ביקורת על מה שמתחולל באתיופיה עצמה, גם בימי מנגיסטו וגם בימי המשטר הנוכחי. אבל העניין והמעורבות רצופים ואינטנסיביים.
ככל שהם אמריקאים יותר, ככה הם אתיופים יותר. ובמשולב, ככל שהם אתיופים יותר, ככה הם מתקדמים טוב יותר באמריקה. ביטחון בעצמך, בשורשיך, גאווה על מוצאך, על חזותך, על שנבראת בצלם, זה הבסיס להתקדמות, להשתלבות, להנהגה. זה לא הכל, ומיד אני מגיע לכך. באמריקה אני מבקר, בישראל תודה לאל אני חי. אני גם מלווה את סיפור הדת בית ישראל, אם כי מקצועית אינני סוציולוג של ישראל, אלא היסטוריון של אתיופיה. ובכל זאת תרשה לעצמי לומר, בישראל הסיפור שונה, ומשתי סיבות מקבילות. ראשית, החברה הישראלית היא חסרת סובלנות, ולא נעדרת גזענות. זאת אמירה קשה, ואני חייב גם להקדים לאמירה נגדית. ישראל כמדינה, הציונות כאידיאולוגיה, היהדות על מוסדותיה, עשו ועושים מעל ומעבר. אמריקה ואירופה בזמנן לא הביאו אנשים מאפריקה כדי להופכם לאזרחים, אלא כדי לעשותם עבדים. ישראל, ותהיינה הסיבות אשר תהיינה, ומאזן התוצאה אשר יהיה, עשתה ככל יכולתה כדי שבית הישראל יעלו לישראל ויהיו חלק בלתי נפרד ממנה. אנו אוהבים להלקוט את עצמנו, גם להנעת שונאינו. סיפור עליית יהדות אתיופיה הוא מופלא וייחודי, נקודת חן על פניו של העם היהודי, לא פחות. הבעיה היא בתרבות הישראלית. החברה הישראלית מייצרת דברים אדירים, אבל גם כמות אדירה של גסות רוח. יש בה היבטים משולחי רסן שאין אפילו לא בסוריה ולא ברוסיה. אין זה מנחם איש שחוסר סובלנות ואף גזענות הופגנה לאורך הדורות כלפי כל אחד משבטי ישראל שחזר למולדת. אין נסיבות מקילות. יהודי אתיופיה נחשפים לפן כואב זה ונפגעים ממנו אולי יותר. שנית, הבורות חוגגת. כולם בארץ יודעים הכל, ועל כן אין צורך ללמוד. כמה ישראלים יודעים באמת משהו על אתיופיה? מי פה מקשר בין אתיופיה ל-2000 שנות מדינה? תרבות, כתובה, הישגים, ניצחונות. וחשוב לא פחות, כמה מצעירי העדה יודעים מספיק על אתיופיה כדי להיות גאים בארץ מוצאם? יהדות אתיופיה לא התקיימה במרכזים העירוניים של ארץ זאת, היא התקיימה בכפרים נידחים. דור ההורים שבא מאתיופיה לישראל ידע ויודע מעט על כל מה שרק קמצוץ ממנו הבאתי פה עכשיו לפניכם. מעטים מבני הדור השני, ואתה כבר השלישי, באמת לומדים משהו על אתיופיה. הדרך לעתיד טוב יותר עוברת תמיד דרך מודעות לעבר, דרך חשיפה לשורשים, ויחד עם כל זאת, אין די בגאווה ובכבוד עצמי. המפתח לכל, ואני חוזר על דבריו של אמיר מקודם, לכל עתיד הוא בהשכלה. כל השכלה, כל מקצוע. אנו חיים בעידן שהאושר והקדמה אינם תלויים בחומרי גלם או מוצרי חקלאות. אנו חיים בעידן שההשכלה היא המשאב הראשי. וכמו כן אנו חיים בעידן שבו שערי ההשכלה פתוחים לכל מי ירצה ויתאמץ לבוא בהם. בימים שאני הייתי סטודנט היו אלה שערים צרים מאוד. היום פתוחות הדרכים. אגב, הן נפתחות להשכלה גבוהה גם באתיופיה. כשבאתי לשם לראשונה הייתה רק אוניברסיטה אחת, אוניברסיטת היילה סלאסי באדיס אבבה. היום יש למעלה מ-30 אוניברסיטאות, וכמות חזקה עליה שתייצר גם איכות. ובמשפט אחד ואחרון, כדאי לחזור לדוגמה שהבאתי על רס אלולה. גם בן עיקרי מכפר נידח, חמוש ברצון ובהתמדה יכול להצליח. להיות מישהו שהוא משהו, אפילו להוביל את החברה והמדינה לניצחונות. תודה רבה. תודה רבה לך, פרופסור חגי ארליך. באמת הדברים שלך לא רק הקרינו גאווה, אלא גם מתוך הדברים שלך יכולתי לראות ולחוש יחד עם כולם כאן לא רק את אותה תחושת גאווה, אלא גם את האהבה שאתה נותן לכל קהילה וקהילה, ובמיוחד בוודאי גם לקהילת יהודי אתיופיה, את הדאגה שלך מן החברה בישראל, מתוך שוב ראיית כלל ישראל, והדאגה באמת לאחדותה ולתשומת ליבה, וזה ניכר בהרצאה שלך, וגם אם אתה היית
כחוקר, כאיש מדע, גם הצד הרגשי שליווה את הרצאותך בוודאי ריגש את כולנו וגם סחף את כולנו, ותודה על דבריך.